תשוש מיובש הוא סובל מכאבים. כך הגיע אלינו לפני כמה שבועות חתול אומלל שפרוותו נצבעה בוורוד לאחר שעבר את הילוד קשה. החתול, שעל פי הדיווחים נקשר בחבל ונגרר ברחובות, הוחרם בסיוע דוקטור אבו רס מהמחלקה הווטרינרית בטייבה, מפקד נקודת השיטור הקהילתית במקום וכוחות מג"ב, אשר יקבו לחקירה האדם החשוד במעורבות במעשה. צבע הפרווה של החתול, אשר זכה לשם בזוקה, היה אמנם בולט מאוד. אך מה שיטריד יותר את הווטרינרים באגודה היה ההתייבשות ממנה סבל וגופו שהיה מכוסה בפצעים מוגלתיים ובקביעות. אחרי שבדקתי אותו ראיתי שהוא מאוד מיובש, מאוד רעב ומאוד מוזנח. על הצוואר היו לו גם סימנים שנשארים בדרך כלל אחרי שקושרים בחבל או בקולר מאוד אדוק. ניסיתי לתת לו אוכל וזה היה משהו נורא, הוא חצי שעה רק אכל. רק אכל ואכל ואכל ואכל. הוא קיבל אינפוזיה, הוא קיבל אנטיביוטיקה, משכך כאבים. יום למחרת טשטשתי אותו, ניקיתי לו את הפצעים שהיו ממש מזעזעים ושמנו לו קולר שלא יכול להגיע לפצעים שלו וללקח את המשחה ועכשיו הוא יישאר לכמה שבועות של טיפול אנטיביוטי. אני מקווה שההחלמה שלו תהיה בקצב מהיר ונוכל למצוא לו בית. במשך שבועות ארוכים היה בזוקה תחת השגחה רפואית צמודה, הוא טופל באמצעות אנטיביוטיקה, עירוי נוזלים, משככי כאבים ומשחות, ופצעיו נוקעו וחוטאו על בסיס יומיומי. למרות הסבל והכאב, בזוקה נתן אמון מלא במטפלים, הוא התגלה כחתול בעל אופי חברותי ונוח שנהנה מתשומת הלב הרבה שהורפה עליו. הוא התחזק, פצעיו הגלידו, משקלו עלה, ואנו התחלנו לחפש עבורו בית אוהב ומפנק שישכיח ממנו את הטראומה שעבר. סיפורו של בזוקה זכה לחשיפה גדולה באמצעי התקשורת וברשתות החברתיות, וכך הגיעו לאגודה שמוליק ויקיר, שהחליטו לאמץ אותה ולהעניק לו בית חם. בזוקה עבר סירוס, פרוותו גולחה, ואנו מאחלים לו חיים טובים ומאושרים, ביחד עם משפחתו החדשה.